אהלן, דני, הכל בסדר, תודה רבה. שמח להיות פה איתך. אה, זה כיף גדול, באמת כיף גדול. Mm. אה, גלעד, למי שלא מכיר אותך, תספר לי קצת על עצמך, מה אתה עושה היום. וואי, יש לנו יומיים זמן? גם שלושה <laughs> ימים אם אתה רוצה, אני איתך. אה, טוב, אז אני, אני, אני אתן את העוגן. היום אני מאמן, אני, מאמן, אני מאסטר NLP. אבל אני מגיע אחרי 25 שנה בהייטק. הייתי, התחלתי את דרכי כמהנדס תוכנה והתקדמתי בסולם הדרגות. בעיקר העיסוק שלי היה בסטארט-אפים למיניהם. הייתי שלוש שנים בשליחות בחו"ל עם המשפחה במסגרת אחד מהסטארט-אפים, והיו לי סטארט-אפים משלי. ואתה יודע, אני לא עברתי את משבר גיל 40, אצלי הוא הגיע בגיל 50. ו... הרגשתי שאני צריך לעשות איזשהו שינוי. החיים מגלגלים אותנו, ואמרתי, די, אני לא רוצה להיות יותר מול המסכים, אני רוצה לעשות את הדבר שאני הכי אוהב, זה לעבוד עם אנשים, לדבר עם אנשים. וזה היה המקום שהחלטתי שאני עושה את השינוי קריירה שלי, ולמדתי אימון, למדתי NLP, והיום אני עוסק באימון מהצד הרגשי. אני מסתכל על עולם העסקים מהצד הרגשי. אני עובד בעיקר עם עצמאיות ועצמאים. הרבה עבודה יש עם עצמאיות, יש שם הרבה אמונות והרבה חסמים שעוצרים אותן מלהתקדם, ושם אני... יש לי איזשהו סוג של שליחות, ואני מצליח להניע בעלי עסקים בכלל ועצמאיות בפרט להתקדם, להתגבר על החסמים. עם כלים מעולם ה-NLP, מעולם האימון ומהידע ומה... שלי שאני מכיר את עולם העסקים. אני מדגיש שאני לא יועץ עסקי, אני מבין בעולם העסקים, אבל אני לא... התפקיד שלי הוא לא לייעץ עסקית, התפקיד שלי הוא לעזור לבן אדם שעומד מולי אממ... להתקדם. כי עצמאי, אתה יודע, עצמאי שהוא בעיקר אלה שזה... הוא הב... העובד היחידי בעסק, אז... העסק זה אתה ואתה זה העסק, ואם העסק תקוע אז כנראה יש משהו בך שעוצר, ועל זה אני עובד, על זה אני עובד עם המתאמנים שלי. אוקיי, okay, אז אני מבין שבעצם אתה נכנס תחת הקטגוריה של מאמן עסקי. אני תמיד זוכר שאתה אהבת לעבוד מאוד על החיבור של הגוף והנפש ועולם העסקים. אתה יכול לפרט קצת יותר מה הקשר בין גוף ונפש והעולם העסקי? אני אסביר. בעיקר, אני למדתי את זה על עצמי. אני הרגשתי, כשאני, השינוי הזה שקרה לי, קרה בגלל שהגוף שלי הגיב לתחושות, לדברים שאני לא שמתי אליהם לב. ו... אני ידעתי שלא טוב לי במקום שעבדתי, אני ידעתי שאני עובד יותר מדי שעות, והגוף שלי, יש שיגידו הגיל, יש שיגידו שהרגשי התחיל לדבר אליי. והבנתי שמשהו לא בסדר, וזה היה המקום שבו אני התחלתי לעשות ההתפתחות האישית שלי, וראיתי שאני בא ונותן מקום רגשי. למשפחה שלי, לילדים שלי, לחברים שלי, לתחביבים שלי, ואני לא יותר אותו סטארט-אפיסט שעובד מצאת החמה, צאת הנשמה, פתאום הגוף גם התחיל להרגיש טוב. וזה שלח אותי לאיזשהו, אני קורא לזה למידה, גם על עצמי וגם חקירה, להבין מה קורה פה. והיום אני יודע שבעצם הגוף והנפש מחוברים כאחד. ואם תסתכל על עצמאי, אז הוא... נגיד, forgetting... 70 אחוז מהזמן שלו הוא בעבודה, ועוד 30 אחוז הוא ב... באזרחי, אני קורא לזה, ב... לא בעבודה. ואם אני לא טוב לי בעבודה, זה משפיע לי על הגוף. וזה לא טוב, אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. ולכן, אם אני אבוא ויעשה עבודת אימון רגשי, ייתן למאוויים לה... שלי, לרגשות שלי, לה... אני אראה את עצמי. הגוף מתיישר והגוף מסתדר, ואם אני בעל עסק, אז מן הסתם העסק הוא חלק ממני, ואז כשאני בא ומישהו בא ואומר לי, למשל, העסק תקוע, אני לא מצליח להתקדם, אז אני בא ומנסה להבין מה רגשית חוסם אותו שם, ואז מיד אנחנו רואים שהוא גם קפוץ, והוא לא נותן לעצמו חופש, והוא בסטרס. ברגע שאני בא ועושה בעבודה אימונית, אני פורם את ה... את החסמים האלה, את האמונות שאנש, שאנחנו מחזיקים, פתאום גם הגוף מרגיש טוב, והפלא ופלא, גם העסק מתחיל ממש לפרוח. יפה. רציתי לשאול אותך משהו קטן. תראה, אני שמתי לב במהלך שנות העיסוק שלי בייעוץ, שאנשים מאוד מתקשים למשל בהמחרה של השירותים שלהם, שזה משהו שנובע... מאיפשהו ביטחון עצמי, ביטחון מקצועי, או משהו מהדברים האלה. כשאנחנו מדברים על נושא של כסף ועסקים, זה מערב פה רגשות. זה נכון או שאני טועה? אתה צודק במאה אחוז, ואתה תיארת את זה מהצד של, ה... של העסק, אתה תיארת את זה מאוד נכון. מעבר לעובדה שאתה יודע, אנחנו אומרים לעצמאים, אל תתמחרו את השעות שלכם, אלא תתמחרו את הערך, ופה יש בעיה, אנשים לא יודעים להעריך את הערך שהם נותנים ללקוחות שלהם, את השירות שהם נותנים, את המוצרים שהם נותנים. ו, וזה מתחיל עוד קודם, כאילו, אם אמרתי מקודם שהעסק זה אני ואני זה העסק, אז אני מביא את עצמי לעסק, ואם אני נושא בי כל מיני אמונות של אולי אני לא מספיק טוב, אולי, למה שיבואו אליי, אני חדש בתחום, יש עוד מתחרים, הם יותר ידועים, ההוא מופיע בטלוויזיה, למה שיבואו דווקא אליי? כל השיח הזה שיש לנו בראש בעצם עוצר אותנו מלבוא ולקבוע מחיר לשירות שאנחנו נותנים, לערך שאנחנו נותנים ללקוח. אני עובד על המקום מאיפה זה נולד, ואם אנחנו רגע ניגע שנייה ב, ב, איך אנחנו כבני אדם, איך אנחנו גדלים, אנחנו נולדים, והחל מרגע שאנחנו מקבלים איזשהו נגיד, אישיות, או אנחנו מתחילים לעצב את, את מי אנחנו, אי שם בגיל בין שנתיים לשמונה או בין שנתיים לעשר, אנחנו רואים איך ההורים שלנו מתנהגים ואנחנו לומדים מהם ש... איך העולם מתנהג. אנחנו לומדים מההורים שלנו איך מערכת יחסים מתנהלת, אנחנו לומדים מההורים שלנו מה לאכול, מה לא לאכול, מה מותר, מה אסור, שכר ועונש, אבל אנחנו גם לומדים ואנחנו חווים איך הם מתנהלים עם כסף. ואז אם יש למשל זוג הורים שהאבא הוא שכיר, ו... כי, כי זה מה שהוא ידע, אבא שלי ב... לפני חמישים שנה, זה מה שהאנשים עבדו בתור שכירים, עבדו שלושים שנה באותו מקום, מה שנקרא קשי יום, אז אני כילד חוויתי הוויה בבית שבשביל להרוויח כסף צריך לעבוד מאוד קשה. אני אישית, אבא שלי היה עצמאי, הוא היה עובד, היה יוצא בבוקר, אני זוכר שהוא היה מכין סנדוויצ'ים לבית ספר, היה יוצא, והיה חוזר בלילה, לפעמים לא הייתי רואה אותו שהוא חוזר. ובי נטעה, בי אישית נטעה ההוויה שאני מבין שבשביל להרוויח כסף אני צריך לעבוד המון שעות. אבל בעצם היום אני יודע שזה לא משרת אותי, וזה לא נכון, כי אני רואה מסביבי אנשים שלא עובדים המון שעות וכן מרוויחים. אז לי אישית זה היה חסם שאני הייתי צריך לעבוד עליו, והיום אני מבין שיש עוד כל מיני סוגי חסמים. כמו למשל, אה, אני עובד, למשל, יש לי אה, מתאמנת שהיא מטפלת, והיא אומרת, אני לא יכולה לקחת אה, לשעת טיפול יותר מ-180 שקל, כי, כי זה לא טוב, זה לא נכון שאני לוקחת ממי שסובל 180 שקל, אבל אם אנחנו מבינים שבעצם מה שאת נותנת, זה לא את השעת עבודה שלך, את נותנת ערך, את פותרת לה כאבים, הכאבים האלה לה שווים... המון, הרבה יותר מ-180 שקל. זה כמו שאם עכשיו כואבת לי ישן, ביום שישי בערב אני אשלם כמעט כל סכום בשביל שרופא יפסיק לי את הכאב. אז אם אנחנו מבינים שבעצם זה אמונות שאנחנו נטעו בנו, והן כבר לא משרתות אותנו היום, ובכסף יש המון אמונות, כי זה קשור גם להישרדות. פעם היינו הולכים וצדים ממוטות, היום אנחנו הולכים ומרוויחים כסף. זה המזון שלנו. ואני חי בחוויה שאם אני לא אעבוד מספיק קשה, לא יהיה לי מספיק כסף, אני, המשפחה שלי תרעב, זה מגיע עד הרמות האלה ההישרדותיות, וזה מונע מאנשים לבוא ול... ולתמחר את עצמם. על זה תוסיף דברים שאולי שמענו בבית, שאתה לא מספיק טוב, ולמה שיקשיבו לך, ואם הבאת 98, איפה נעלמו עוד שתי נקודות? כל מיני דברים כאלה שגורמים לנו להרגיש שאנחנו לא מספיק טובים, ואז... אני פוחד לנקוב מחיר של, לא יודע מה, 400 שקל לשעת טיפול, או 500 שקל לשעת ייעוץ שאני נותן למישהו. הכל מתחיל מהאמונות שאספנו כשהיינו ילדים קטנים בבית, ומחוויות החיים שעברנו לאורך הדרך. מה שאתה אומר זה לא פחות ממדהים. למה אני אומר את זה? כי זה לא רק שאנחנו יורשים את הגנטיקה מההורים שלנו, אנחנו יורשים גם את הגנטיקה העסקית מההורים שלנו. כלומר, יש לזה השלכות לגנטיקה הזו, גם לעסק שלנו ואיך שאנחנו קולטים את העסק שלנו ואיך שאנחנו מבינים איך אנחנו אמורים להתנהג בעסק שלנו. זו גנטיקה שרכשנו מההורים שלנו. מדהים. נכון. לפעמים זה עובד לטוב ולפעמים לרע, לפעמים לטוב. אם אני הייתי בבית שהיו לי הורים שהיה להם דרייב והם יזמו ויצרו והגשימו את עצמם, אז זה גם מה שאני אהיה. אבל אם מצד שני, יש לי שני הורים שהם שכירים, אבא אה, עובד במפעל ואימא מורה, אז היום אני, כשאני אבוא וארצה לפתוח עסק עצמאי, המשוב שאני אקבל מההורים שלי הוא יהיה את של, מה, אתה עוזב את המקום עבודה בתור שכיר? אתה עוזב את הפנסיה הבטוחה שלך והולך להיות עצמאי? אבל יש עוד המון כמוך, כאילו הם מעמיסים עליי את כל האמונות שלהם, וזה אותי תוקע, ואם זה מה שחוויתי לאורך כל החיים, אז, אז מן הסתם, אני אהיה בעל עסק שאני לא מרוויח טוב כי אני לא יודע לתמחר, או אני לא מעיז לתמחר את עצמי כמו הערך האמיתי שאני נותן, או אני מאמין שאני צריך לעבוד ממש קשה בשביל להרוויח כסף. היה לי, אני חייב לספר את זה, היה לי מקרה שאני אמרתי שלי היה חוויה שאני צריך לעבוד קשה בשביל להרוויח כסף. עכשיו, אחד מהסוגים שלי זה להרצות. אני מאוד אוהב להרצות מול אנשים ולהעביר את התוכן שלי. ואז... באתי ואמרו לי, אוקיי, כמה אתה לוקח להרצאה? ואז אני, ר... אני תפסתי את עצמי, שומע את עצמי בראש, אומר, אתה הולך לעמוד מול על במה, שעה, אתה לא יכול לקחת, על שעה שאתה עומד על במה, אתה יכול לקחת 2,500 שקל? זה... זה היה לי לא הגיוני. לא יכול להיות שאני עובד קל. עזוב שבשביל להגיע להרצאה שלי, אני עבדתי ממש קשה, ו... וכל הניסיון חיים שלי מתוצץ להרצאות שלי, אבל... בתכלס, אתה עומד על הבמה, אתה רק מדבר, ואתה מקבל 2,500 שקל או 3,500 שקל לה, להרצאה. זה היה לי לא הגיוני, והיה לי נורא קשה לתמחר את ההרצאות שלי. עד שהבנתי שבעצם הערך שאני נותן לאנשים, הוא... הוא זה אנרגיה. וה, והדרך שלהם להחזיר לי אנרגיה בצורה של כסף. ומאז אני יודע כבר לתמחר את, ה, את הדברים, את הערך שאני נותן. במחיר הנכון, ולא פר שעה, ולא אני עומד שעה על הבמה ועוד אה, הוצאות נסיעה וגמרנו. זה לא זה, אני לא גומר הרצאה ב-700 שקל. היום הרצאה שלי היא כמה אלפים, תלוי מה הנושא, תלוי מי הקהל, אבל זה דוגמה של אנחנו יורשים מההורים שלנו, ושאל אותי פעם מישהו, אז מה אתה רוצה להגיד לי, שילד בן שנתיים-שלוש מנהל לי את העסק? בדיוק. יפה, מדהים, מדהים גלעד. רציתי עוד משהו לשאול אותך, היות ואתה בעצם מאמן בעלי ובעלות עסקים, באיזה אתגרים אתה נתקל, מה, מה אתה פוגש מבחינת אתגרים ואיך מתמודדים איתם? אני רואה את זה מבחינת יועץ, אבל איך אתה רואה את זה מבחינת מאמן? תראה, אז אני רואה, אני רואה את אותם דברים שאתה רואה, אבל אני מסתכל עליהם בעיניים אחרות. ואני אתן לך שתי דוגמאות מדהימות. שקראו לי בחצי שנה האחרונה. הייתה לי אה, אישה, היא יחסית לא צעירה, בסביבות גיל 40, שהייתה בתפקיד מאוד בכיר באיזושהי חברת סטארט-אפ. והיא הייתה, היא הייתה קרישה, היא הייתה אלופה ב, בתחומה, ורצו לקדם אותה לתפקיד סמנכלית. והיא לא הסכימה. והיא רצתה, אבל היא פחדה. היא נורא פחדה. ואז הלכנו ובדקנו, ובעצם ההימנעות שלה... מההתקדמות, היא הציבה לעצמה איזושהי תקרת זכוכית כזו, שהיא לא הסכימה לעבור אותה, בגלל שהיא פחדה שהיא לא טובה מספיק. היא פחדה, קוראים לזה הסדרום המתחזה, היא פחדה שכולם רואים משהו שבעצם היא לא. ואם זה לא מובטח לה שזה יהיה מושלם, היא לא הולכת ולא עושה את זה. והלכנו ובדקנו את זה, וזו הייתה דוגמה קלאסית שבעצם היא הייתה... היא הייתה באוניברסיטה, היא הייתה מצטיינת דיקן, היא עשתה כל הבגרות שלה חמש יחידות ומה שאתה רוצה. העניין הוא שהיא חוותה כמה פעמים בילדותה, שהיא הייתה מביאה תשעים, תשעים וחמש, תשעים ושמונה, ומה שאבא היה אומר עם, עם המבטא הסובייטי הכבד שלו, ואיפה הלכו עוד שתי נקודות? זאת אומרת, היא הייתה בחוויה שאם זה לא מאה, אבא לא אוהב אותי. והיום, אפילו שאביה נפתח כבר לפני שבע שנים, היא נושאת בתוכה את אותה אמונה שאומרת, אם אני לא בטוחה שאני מביאה מאה, אני לא עושה. וקוראים לזה, אתה יכול לקרוא לזה דחיינות, אתה יכול לזה פרפקציוניזם, זה אותו דבר. זו הייתה החוויה שלה. ואז הלכנו ועשינו עבודה על תיקון החוויה הזאת שהיה לה מבית ספר יסודי. והדוגמה המקבילה לזה, זה... שהייתה בחורה עצמאית, עסק עצמאי, שהעסק לא התרומם, היא רצתה ללכת ולעשות סדנאות והיא פחדה, משהו עצר אותה והיא לא הבינה למה. ואצלה החוויה הייתה אחרת, דווקא ההורים שלה היו תומכים ועזרו לה והכול, אבל היא זכרה מקרה שהיא עמדה בכיתה ב', המורה קראה לה ללוח לפתור תרגיל במתמטיקה, והיא טעתה, וכל הכיתה צחקה עליה. ומאותו יום, היא זוכרת את עצמה יושבת תמיד בספסל האחורי בכיתה, שלא ישמעו אותה ולא יגידו, כדי שלא יצחקו עליה. והיום היה לה פחד לבוא ולעמוד מול קהל ולדבר, כי היא פחדה שיצחקו עליה. למרות שהיא אלופה והיא עושה ממש ניסים בקליניקה, אבל היא פחדה לקחת את זה את השלב הבא, בגלל שילדה בת, ש... בת שבע, צחקו עליה בשיעור חשבון שהיא פתרה, לא נכון, תרגיל על הלוח. אז... ברגע שאנחנו מזהים מה חוסם אותנו היום, כמה זה לא משרת אותנו ואנחנו בודקים, הולכים ובודקים מאיפה זה נולד, אפשר שמה לעשות את העבודה האימונית ובעצם ל לרפא את, ה את החוויה שהייתה שם. אני לא יכול לשנות את החוויה, חוויה קרתה, ואפשר לרפא אותה, אפשר לתת לה פרשנות אחרת, וזה העבודה האימונית שאני עושה. יפה. אתה יכול לתת לי עוד כמה דוגמאות, למשל, לאמונות שמעכבות בעלי ובעלות עסקים? כן, אז, אז דיברנו על זה, קודם כל האמונה על כסף. זה, זה איפה שאתה לא נוגע. אני חושב, יש לי במחשבה שלי בלב, אני אומר, לכולם יש בעיות עם כסף. יש כאלה שמתגברים על זה בקלות, יש כאלה שנתקעים על זה. אז, אז כל הנושא של כסף, שאם אני אומר לעצמי כסף לא גדל על העצים, צריך לעבוד קשה בשביל כסף. זה לא, זה לא הוגן לקחת מחלשים. אתה יודע, מישהי אמרה לי את זה, ואז היא אמרה, אמרתי לה, נתתי לה איזה תרגיל, ואז היא אומרת לי uh, שהיא לא... אמרתי לה, תעלי מחיר לאחד מהמטופלים שלה, אז היא אמרה לי, אני לא יכולה להעלות לו מחיר השבוע, אני אעלה לו בעוד שבועיים, אני אומר לה, למה? כי הוא נוסע לחו"ל השבוע עם כל המשפחה. אז את מבינה שכסף לנסוע לחו"ל יש לו, אבל לשלם לך עוד 45 שקלים לשעה בקליניקה אין לו? את אומרת שאין לו? אז... העניין של כסף הוא, הוא מנהל אותנו, העניין של דחיינות, להגיד, הפחד שלנו של להגיד, אם זה לא מושלם אני לא עושה, ופה יש עבודה אימונית, להסכים להגיד שאתה יודע מה, אין, הכל טוב בחיים, אין הכל טוב, אין, אין שחור ולבן, יש איזשהו תחום באמצע, יש הרבה אפור, ואנחנו רוצים להיות באפור הזה. אז גם אם אני אצליח ב-70 אחוז או ב-80 אחוז, זה גם טוב, גם אם אני אעמוד מול קהל. בסדנה החדשה שאני מעביר, הם לא יודעים מה אני תכננתי להגיד, הם יודעים מה אני אומר. ואם שכחתי להגיד משפט או שניים, זה לא נורא, לא יקרה כלום. אני לא צריך לאכול לעצמי את הראש. ואז ברגע שאני מביא, מגיע להבנה הזאת, זה כולל גם כתיבה של פוסטים. אם אני רוצה לכתוב את התוכן שלי, לפעמים אנשים נעצרים מלכתוב את התוכן של מה יחשבו עליי ויגידו עליי ואולי זה לא נכון, ויצחקו עליי ויגידו עליי שאני טועה. לא, אם זה מה שאת מאמינה בו, זה הערך שיש לך להביא לעולם, אז בואי תוציא את זה, ואם יש פה איזשהו חסם, אז uh, צריך לעבוד עליו. Um, הנושא השני זה עובר נתינה. יש לנו, אנחנו כבני אדם, הדבר שעושה אותנו הכי מאושר זה לתת לאנשים, להעניק. אני רואה את זה המון אצל מקצועות הטיפוליים, שהם רוצים להעניק, רוצים לתת, ואז מפחדים לנקוב במחיר, כי זה לא פייר, זה לא הוגן. האובר נתינה זה חשוב, יכול להיות שבמסגרת העבודה שלי אני אתן פרו בונו, אני אתן שעת ייעוץ, אני, אני אלווה מישהו, איזה מישהו מפנים אליי, מישהו באמת מקרה שחייבים לעזור לו ואין לו כסף, אני אעזור. לתת את התרומה לקהילה זה בסדר, אבל ב... באופן הכללי, אני חייב לזכור שאני עסק, ואם אני לא ארוויח כמו שצריך, אני לא אוכל לתת לאחרים את הטוב שיש לי. אז האובר נתינה והפילנטרופיות, או הפחד מלהעלות מחיר, שזה בסוף היום הכל אותו דבר, אלה הדברים העיקריים שאני פוגש הרבה, וזה בא מי כן יאהבו אותי, לא יאהבו אותי, ערך עצמי, בסוף זה הכל מסתובב סביב ה... חבורת פילים הזאת אני קורא לה, ואז אני אומר לאנשים, אז בואו נדבר על הפיל בחדר. <coughs> יפה, הקבלה יפה. יש מונח שנקרא אמונה מושרשת. אנחנו נפגשים בזה הרבה, יש אמונות שאנחנו אה, מושרשות אצלנו. האם אפשר לקחת באמת אמונה כזו שמושרתת אצלי שנים, ואיפשהו לפרק אותה או לשנות את החוקים, כמו שאתה קורא לזה? של האמונה הזו, זה לא קל אחרי כל כך הרבה שנים שיש משהו מושרש בך לשנות אותו. נכון, זה כמו שאתה תגיד אני רוצה לעשות דיאטה, מארוחה אחת אתה לא מרזה, או מאימון אחד בחדר כושר אתה לא נהפך לרץ מרתון. יש בעולם הטיפול, מטפלי מגע אומרים ככל שהבעיה נמשכה יותר זמן ככה ייקח יותר זמן לתקן אותה. אבל כן, יש אפשרות לעבוד על אמונות שהיום אני מוצא אותן, שהן לא משרתות אותי, יש המון כלים, גם מעולם האימוני וגם מעולם ה-NLP, שמאפשר, אני קורא לזה, להתחיל לסדוק. יש לי איזשהו בלוק שעומד באמצע, וזה איזו אמונה מושרשת בי, ואני, וזה חוסם אותי, זה עוצר אותי, זה תוקע אותי. אז מה שאנחנו עושים זה מתחילים פשוט לסדוק את האמונה הזאת. וה, והטיפ שאני יכול, בדרך כלל נותן, דבר ראשון, בשיחות ייעוץ שאני נותן, אני אומר, בוא תשאל את עצמך שתי שאלות. האם זה באמת נכון? אתה אומר, בשביל, כסף צריך לה, בשביל להרוויח כסף צריך לעבוד ממש קשה. אז אני שואל, האם זה באמת נכון? אחד. ושתיים, בוא ננסה, אולי פעם אחת זה כן יצליח. אלה שני השאלות הראשונות שאני שואל. ו וזה מביא למקום של חשיבה, ובעצם אתה אומר, רגע, אני רגיל לעשות את זה ככה, ותמיד אני עושה ככה, זה, זה האמונה שלי, אני, אני מאמין שככה זה צריך להיות, אבל אם זה לא משרת אותי יותר, בוא תשאל את עצמך, האם זה באמת נכון? וזה מתחיל לעלות תהיות. ואז פתאום, באורח כזה קוסמי, פלאי, היקום מתחיל להביא לך הוכחות שבעצם זה לא נכון. שבעצם יש עוד אפשרויות, העולם שלנו הוא לא שחור לבן, הוא הרבה אפור, אז אני לא יכול להגיד, תמיד זה ככה, זה החוק וזהו, לא, יש הרבה אפור, ואני עוזר, באימונים שלי, זה למצוא את האפור הזה, לסדוק את הבלוק הזה שחוסם אותי, ואז מגיע אור מצד שני, ואז פתאום התת מודע אומר לנו, וואלה, זה לא תמיד נכון. ופה מתחילה העבודה, ושם מתחילה הפריצת דרך. יפה. טוב עכשיו אני מבין הרבה יותר טוב את מה שאתה עושה גלעד וזה לפי דעתי מדהים כי אני חושב שכל בעל עסק או בעלת עסק צריכים לעבוד לפני שהם עובדים בכלל על כל הנושא של השיווק וכל ההיבטים האחרים הם חייבים לעבור איפה שהיא תחנה דרכך כי אתה בעצם זה הברז, הברז שפותח אחרי זה שאת האפשרות לפעול בשיווק, לפנות, להעלות מחירים, לעשות כל הדברים ש... אני מלמד אותם, אתה נותן את הבסיס לכל הדברים האלה ובלי שאנחנו נעבוד על עצמנו, על האמונות המקבילות שלנו, על כל אותם חסמים שיש לנו, אחרי זה יהיה קשה מאוד לפעול בתחום העסקי. אז אה, כל הכבוד, זאת אומרת, עכשיו אני מבין לעומק את התחום שלך. אני, אני חושב שלא, לא זה אין פה קודם, אני חושב שזה ביחד, כי עד שאתה, בטח כאלה שעושים שינוי תעסוקתי עברו מסחירים להיות עצמאים אז לפעמים אתה לא מכיר מספיק את העולם, אתה לא, לא נדרשת לאתגר את האמונות ש, שנמצאות בך. אז בדרך כלל זה תהליך שקורה ביחד, ואז מישהו בא אליך ליועץ עסקי, ואתה אומר לו, אוקיי, אתה רוצה לבנות עסק, אתה בוחן אותו כלכלית, אם זה אפשרי בכלל, ו, ומכוון אותו, אבל אז פתאום מתגלים כל הפחדים, כל האמונות שעוצרים אותו, ואז במקביל לעבודה של יועצים כמוך, צריך לשלב גם... עבודה אימונית של התפתחות אישית. בכלל, אני חושב שלהפוך של להיות משכיר לעצמאי, זה עבודת ההתפתחות האישית הכי טובה שיכולה להיות לבן אדם. אני ממליץ לכולם. <laughs> <laughs> טוב, יפה. רציתי מאוד מאוד להודות לך על השיחה, גלעד. מאוד נהניתי מזה, מאוד החכמתי מזה, ותודה רבה שיצא לנו לשוחח את השיחה הזו. <laughs> תודה רבה, דני. תודה. אז הרבה בריאות ולהתראות. <laughs> bye bye